אז שלום, נעים מאוד. אמרו עינת מצר 8 פעמים, אז אני לא צריכה להציג את עצמי. האמת היא שדני ואני הכרנו, אני יכולה לספר? דני ואני הכרנו כשהלכנו שנינו לקורס של פאבליק ספיקינג, ודני בהתחלה לא רצה לדבר איתי, כי הוא גילה שאני ויסי, והוא יזם, ומה פתאום ששנינו ללך לאותו קורס, הוא בא בכלל להתאמן על המצגת שלו, הלך להציג לויסי, אז ככה הייתי צריכה לשבור את הקרח הרבה זמן, ובסוף נהיינו חברים, ומאז סיפור טוב. אז קודם כל נעים להכיר. כמו שדני סיפר, אני מנהלת השקעות בג'מני, אני בג'מני כבר שנתיים. לפני שהגעתי לג'מני הייתי בעמק הסיליקון כמה שנים, ובערך לפני שנה קצת יותר, התחלתי ביחד עם חברות קומיוניטי שנקרא יזמיות, שהמטרה שלו זה באמת לעורר את המודעות של נשים לקריירה ביזמות הייטק. כדי להסביר לכם למה בכלל חשבתי לעשות את זה, זה אני צריכה קצת לספר לכם על הרקע שלי. בהכשרה שלי אני מהנדסת תוכנה וכלכלנית, למדתי באוניברסיטת ירושלים, ולאורך השנים, כמו שאתם רואים מהביו שלי, עבדתי בכמה סטארט-אפים כמתכנתת, עד שהאחרון שבהם שלח אותי לארצות הברית, וביליתי שם כמה שנים בעמק הסיליקון, ובאיזשהו שלב נדבקתי גם אני בחיידק היזמות, והחלטתי שאני רוצה להקים חברה משלי, והתפטרתי מהעבודה, והתחלתי לחשוב על כל מיני רעיונות עסקיים שהיו לי, והגעתי איתם לחממה טכנולוגית, והתחלתי להסתובב הרבה מאוד מיטאפס, נוסח המיטאפ של ירון, וגיליתי שכמעט תמיד אני האישה היחידה בחדר. פעם ראשונה, פעם שנייה, חמש פעמים. התחלתי לשאול מה קורה פה. עכשיו, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, כשאת אישה היחידה בחדר, כל מיני סיטואציות משעשעות יכולות לקרות. למשל, גם שם, כמו אצל ירון, מזמינים פיצה למיטאפ, וקרה יותר מפעם אחת שניגשו אליי ושאלו, מתי מגיעה הפיצה? אז אוקיי, אז אמרתי, או שאני נראית סופר רעבה, מה שכאילו יכול לקרות, כי אם תשאלו אותי 50% מהזמן אני כנראה רעבה, אבל זה כנראה לא הסיבה היחידה, וקצת אחרי נתקלתי בדבר הזה. מישהו קרא את הספר בלינק של מלקום גלדוול? אוקיי, מאוד ממליצה. מלקום גלדוול הוא סופר רב מכר של הניו יורק טיימס, בין השאר הוא כתב את The Tipping Point ועוד כל מיני שמות מוכרים ואת הספר בלינק, והוא מספר שם על הנטייה שלנו בעצם לשייך קבוצות מסוימות או לתפוס קבוצות מסוימות בצורה מסוימת, שזאת נטייה שהיא סאב-קונשנס, כלומר לפני שאתם בכלל מספיקים, טק, יש לכם דעה על בן אדם. והוא מתאר שם איזשהו מבחן שהוא לקח בשביל לראות את הנטייה שלו, האם היא שלילית או חיובית לעומת אנשים שחורים בארצות הברית. Okay, what is an inclined to be toward black people? הוא לקח מבחן שנקרא implicit association test, שהמבחן הזה הוא די פשוט, כמו שאתם רואים, יש פה, אתם שומעים אותי דרך אגב? אני יכולה לזוז כאילו, או שאני, אוקיי. יש פה פרצוף, כאילו אדם שחור, אדם לבן, ויש שם רשימה של תארים שחלקם חיוביים, חלקם שליליים. ומה שאתם צריכים לעשות זה נורא נורא מהר להחליט מה שייך למה, פשוט לעשות association. והרעיון הוא שלפני your conscience kicks in, אתם נותנים את הנטייה הטבעית שלכם. ומה קורה עם רוב האנשים בארצות הברית? נסו לנחש. negatively inclined toward black people. אז גם מלקום גלדוול לקח את המבחן הזה ויצא לו שהוא negatively inclined toward black people. האם זה אומר שהוא גזען? טוב, הדבר הזה לא יכול להיות מפני שהבן אדם הוא בעצם חצי שחור, אמא שלו שחורה. אז מה מסביר את הדבר הזה? אז הוא קורא לזה social conditioning, זה, אני לא בטוחה איך מתרגמים את זה בעברית, כנראה שהיא התניה חברתית. והטענה היא שבעצם אנחנו סופגים הרבה מאוד מסרים מהמדיה, מהסביבה שלנו, ובעצם אנחנו לומדים להתייחס לקבוצות מסוימות בצורה מסוימת, אנחנו לא שולטים בזה. כלומר, תחשבו על עצמכם, כשאתם הולכים בארצות הברית ואתם הולכים ב... נתתי דווקא את ארצות הברית, כי זאת הדוגמה המתאימה. הולכים בארצות הברית בסמטה חשוכה ובא מולכם גבר שחור, לעומת בא מולכם גבר לבן, ממי אתם יותר מפחדים? רובנו מהגבר השחור, למה? כי ראינו בהוליווד וראינו בסרטים שרוב הפעמים גבר שחור, שהוא גברתן כזה ניגש אלינו בסמטה חשוכה, יכול להיות פושע. אז זאת התפיסה המוקדמת שיש לנו לצערנו בראש כלפי אנשים. מי זה הבחור הזה? דניס אייסברט, השחקן ששיחק את דייוויד פלמר ב-24. מיליוני אמריקאים שצופים בסדרה הזאת בצורה קבועה, והיא כמובן יוצאת לאור בארצות הברית קצת לפני שברק אובמה, או הוא משחק את הנשיא לפני שברק אובמה נבחר לנשיא ארצות הברית. והשאלה שנשאלת היא, מה הייתה ההשפעה
על אותם מיליוני צופים שצופים פתאום בגבר שחור שבינינו בוא נודה נראה ומתלבש ומתנהג כמו גבר לבן, עם להיות סטריאוטיפים. מה ההשפעה של זה על העובדה שאחר כך ברק אובמה נבחר לנשיא? עכשיו כמובן שלנו על זה את התשובה, אבל אם תשאלו את דניס, הוא מרגיש די גבר בזה שהוא גרם ללא מעט אנשים להצביע אובמה. אז השאלה היא, דיברנו על, באופן כללי, עכשיו בוא נסתכל קצת על עצמנו, מה זה אומר לנו ברמה האישית, מה התפיסה שלנו יכולה להגיד לגבי עצמנו. כשאתם מסתכלים במראה, מה אתם רואים? כשאתם מסתכלים במראה, האם אתם רואים מישהו שהוא קייפבילי, מישהו שיזם, מישהו שהולך לכבוש את העולם ולנצח עם הסטארט-אפ שלו? האם אתם רואים את עצמכם כמו ירון, שהוא מדהים, תדעו? אם אתם כמו החתול הזה, שהוא באמת בר מזל, מסתכל במראה ורואה אריה, אוקיי? רואה את מלך הג'ונגל. רובנו מסתכלים במראה ואנחנו לא באמת יודעים מי אנחנו. אוקיי? זה איזשהו מסע שאנחנו עוברים בחיים, רוב האנשים. אוקיי? מנסים להבין מה הבאונדריז שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות, מה אנחנו לא יכולים לעשות, במה אנחנו טובים, במה אנחנו לא. אז מה עושה אותנו מאושרים אולי? אם תסתכלו על ההגדרה הזאת שלאחרונה שמעתי אותה די יפה של איך דמבלדור בסרטים, בספרים של הארי פוטר מגדיר את האושר. לא מזמן ראינו את ג'יי.קיי. רולינג, אופרה ווינפרי ראינה אותה, ואומרת לה, זאת האישה, אחת האנשים המצליחות בעולם, שווה ביליוני דולרים, אובייסלי סיפור הצלחה, היית לגמרי, כאילו היית ענייה בעבר, באמת היא לא סגרה את החודש, האם את מרגישה מאושרת? והיא ציטטה את עצמה או את הדמות שלה באחד הספרים ואומרת, the happiest, עשיתי פה פרפרזה כמובן אנשים, the happiest woman alive would look in the mirror and see herself exactly as she is. אבל שוב, רובנו מסתכלים במראה וקצת מפספסים, היא מעוותת לנו את הראייה. אז מה הפתרון לדבר הזה? אחד הפתרונות זה אולי להיות שחקן. ליאונרד נימוי, מיסטר ספוק, כן, בסטארטרק. השחקן הזה התחיל לשחק כבשהו ב-60 ומשהו את הדמות מיסטר ספוק, שכמובן יש לו סופר מוח ויש לו יכולות פנומנליות מבחינה אינטלקטואלית. במשך עשורים, על גבי עשורים, הוא משוייך עם הדמות הזאת למעשה עד היום, עד הסרט האחרון שהוא שיחק בסרט סטארטרק, את הדמות המבוגרת של מיסטר ספוק. והוא מספר, והייתה לו לאורך השנים מין התייחסות דואלית לדמות שהוא משחק, כי הוא בעצם, בהתחלה נאבק בזה, אני לא באמת מיסטר ספוק, וכולם מתייחסים אליי, כל המעריצים, חושבים שאני מיסטר ספוק, אני לא באמת, אז הוא כתב איזושהי אוטוביוגרפי בינתיישהו ב-77, I am not ספוק. ואחרי בערך 15 שנה, הוא כתב אוטוביוגרפיה נוספת, שהוא קורא לה I am Spock. אז מעבר לעובדה שהבחור כנראה קצת מבולבל, הייתה שם באמת איזושהי דואליות בחיים שלו, ומה שהוא מספר בצורה מאוד מאוד משעשעת ואינטליגנטית, זה שמעבר לעובדה שהוא מכניס את עצמו לתוך הדמות, הדמות הכניסה את עצמה אליו. כלומר, דברים שהוא לפני זה לא חשב שהוא יכול מבחינה אינטלקטואלית לעשות, או אפילו לא ניסה, פתאום הוא היה מסוגל לעשות. הוא מדבר שם על פתרון של כל מיני בעיות מתמטיות שסתם הוא ניסה, כי הוא משחק את הדמות הכי חכמה בגלקסיה, אז למה לא לנסות? ופתאום הוא מגלה שהוא מצליח. אז מה ההשפעה של הקונספשן שלנו את עצמנו על היכולות שלנו? אני מחזירה אותנו לשאלה הראשונית שלי. נכנסתי לחדרים, גם, אגב, אחת הסיבות הראשונות, אני לא יודעת אם סיפרתי לך את זה, אבל כשהגעתי לישראל והתחלתי בתור מנהלת השקעות ללכת לכל מיני מיטאפס כדי לפגוש יזמים, וכמובן אחד המיטאפס הראשונים שהלכתי זה טק אביב, היו שם 100 אנשים בחדר בתקופה לפני ה-200, היו שם 100 אנשים בחדר, מתוכם היו 7 אנשים, לדעתי 4 מתוכם היו VC, עוד איזה 2 נותנות שירותים, והייתה שם אולי יזמת אחת. ואמרתי לעצמי, 1% של נשים שהן באמת יזמיות טכנולוגיות, מה קורה פה? וזאת הסיבה שבעצם חשבתי על יזמיות. אז למה כל כך מעט נשים יזמיות? בייחוד שאנחנו מדינה, you know, the startup nation, אז מה קורה פה? זאת אומרת, אנחנו מרכז לא יאמן של אינוביישן בעולם, מכל המדינות שולחים אלינו מומחים כדי להבין איך יצאנו פה פלא בלתי יאמן ואקוסיסטם של חדשנות. יש לנו את הכי הרבה סטארט-אפים פר קפיטה בעולם, כמות הסטארט-אפים שנוצרים לכמות האנשים.
אז למה? זאת אומרת, למה זאת הסיטואציה שאנחנו בקושי רואים נשים שהן יזמיות, ויתר על כן, זה לא שאנחנו מחיים במדינת עולם שלישית, זה מדינה שבה נשים הן אינטליגנטיות, תומכות, הן עושות תארים, שליש ממסיימות האוניברסיטה בתארים מתקדמים שרלוונטיים להייטק הם נשים, אנחנו רואים אותם יותר במשרות ניהוליות בהייטק, למה הן לא חוצות את הקו והולכות ליזמות? ואחת הדרכים שניסיתי לחשוב על זה, זה בעצם להסתכל על מה שאני קורא life cycle of an entrepreneur, אם אתם מסתכלים על מהלך החיים שלכם, ולשאול איפה אנחנו מאבדים אותם, אנחנו מאבדים אותם שהן עדיין צעירות בבית ספר ומחליטות שהן רוצות לשחק עם בובות במקום לשחק עם מכוניות, אם אנחנו מאבדים אותם כשהן הולכות לצבא וכן מצטרפות או לא מצטרפות ל-8200, כשהן הולכות לאוניברסיטה ובוחות את התואר שלהן ובקריירה, כשהן מביאות ילדים לעולם ועסוקות יותר בבית, איפה אנחנו בעצם מאבדים אותם? וכמובן שאין לי על זה תשובה טובה, אבל אני רוצה שתפגשו את מאיה. מאיה זאת אחותי הקטנה, היא בת 6, מאותו אבא, בגלל זה היא בלונדינית, לא אותה אימא, והיא נורא חמודה, ואני כל הזמן שואלת את עצמי, מה אני אומרת למאיה, כדי שהיא לא תיפול לאותם מלכודות, שנשים לעתים נוטות ליפול אליהם, ואני באמת חושבת שרוב הסיבות שאנחנו לא רואים שם הרבה נשים, בייחוד אחרי שביליתי הרבה זמן בלחשוב על זה, זה הנשים עצמם. הנשים עצמן. אז מה אני אומרת לה? דבר ראשון אני אומרת לה, ויסלחו לי אנשים בחדר, אבל יש על זה לא מעט מחקרים שמוכחים את זה כמה וכמה, בכמה וכמה דרכים, שאנחנו נוטות to underrate ourselves, אנחנו נוטות לחשוב שאנחנו פחות מוצלחות ממה שאנחנו באמת. נורא מעצבן, באמת, אני מודה, זה מעצבן אותי בתור אישה, אבל כנראה שזה נכון. ואני הולכת להגיד לאחותי הקטנה, שעכשיו היא בכיתה 6, וכנראה שהיא ממש ברגע זה חושבת שהיא פחות מוצלחת מילד אחר, שיש לו רמת אינטליגנציה זהה לשלה ורמת יכולות זהה לשלה. אני הולכת להגיד לה שהיא צריכה להבין את זה, כדי לדעת להתמודד עם זה. עכשיו לא רק שזה קשה לה עכשיו שהיא בבית ספר, אני לא יודעת אם יש פה הורים לבנות, אבות לבנות, כי יש פה בעיקר גברים. חשוב שתדעו את זה על הילדות שלכם. כל הזמן תזכירו להם שהן נוטות לעשות את זה וזה לא באמת נכון. זה המראה שלהם מעוותת. והתפקיד שלכם זה לשקף להם, להיות המראה שלהם עבורם ולהסביר להם כמה הן מוצלחות. אני אקח שאלות בסוף, בסדר? אז זה דבר אחד, עכשיו היא עוד קטנה, היא רק בת 6, אבל מה יקרה שהיא תהיה בגיל ההתבגרות וכל הבלבול הזה של גיל ההתבגרות ייכנס לה לחיים, ומה יקרה שהיא תהיה בשנות ה-20 שלה ותנסה להחליט על קריירה ובשנות ה-30, וכנראה שהיא תיאבק עם זה רוב ימי חייה. כמו שמתארת את זה מאוד יפה, מדלן אולברייט. מדלן אולברייט ללא ספק אחת הנשים המוצלחות בקנה מידה העולמי, מי שהייתה ה-US אמבסדור הראשונה ב-United Nations של ארצות הברית, וכמובן the first woman US Secretary of State, ולא בזמן היה TED, אתם מכירים את TED? אוקיי? היה TED Women בוושינגטון פעם ראשונה בדצמבר האחרון של 2010, ויש שם שיחה מקסימה שלה על הבמה, והיא מספרת שם את הפעם הראשונה שהיא בתור אישה סופר מוצלחה, כבר accomplished, פרופסור באוניברסיטות נחשבות, כבר הייתה יועצת ל-Security Council בארצות הברית, הייתה יועצת למפלגה הדמוקרטית, והיא מספרת שהיא יושבת פעם ראשונה באסמבלי של ה-UN, והיא מתביישת לדבר. היא אומרת, ואני פחות או יותר נספר הפרזה על הקווטינג שלה, אבל היא אומרת, ישבתי שם and I was my own reluctant self as a woman, I didn't want to speak up. שזה די מדהים, כאילו, הבחורה סופר accomplished, מה קורה? אז גם היא, ואז היא אומרת, אבל ראיתי שם את השלט של את השלט של ה-United States in front of me and I realized I had to speak up, otherwise the voice of the US is not going to be heard. אז אני חשבתי שזה סיפור pretty incredible, כאילו אם לה יש אישוז עם איך שהיא תופסת את עצמה, אז תזכירו לבנות שלכם, חזור והזכר כמה שהן מוצלחות. סיפור נוסף נחמד שהיא מספרת, וזה מחזיר אותנו חזרה ל-social conditioning, זה שהנכדה הקטנה שלה ניגשה אליה באיזשהו שלב ואמרה לה, Grandma, but I don't understand what's the big deal about you being first woman secretary of state. I mean, all secretary of states are women. אוקיי? ועדיין יש לנו את הבעת ביטחון, ועדיין אפשר להוריד אותם ברמת הביטחון בקלות יותר מאשר גבר,
מגיל קטן אולי, מגיל אפס, אנחנו נכון בצורה טיפה שונה. אז אפשר להיכנס לזה, יש לי הרבה מה להגיד, אז אנחנו אולי גם נעשה דיון בהמשך, אבל חלק מזה זה באמת הדברים שאנחנו סופגים מהסביבה והמידיה, חלק מזה זה פשוט מולד. כלומר, אנחנו נולדות עם מבנה ביולוגי שונה. could be, אני, אתה יודע, קטן עליי, אני לא יודעת להסביר את זה. אז שוב, אני באמת לא יודעת להסביר את, אתה יודע, את ההתפתחות האבולוציונית של האנשים לעומת הגברים, אבל צריך להיות מודעים לשוני הזה. אוקיי, מה שרציתי להגיד לפני שעברתי לסלייד הבא, זה obviously לא רק נשים סובלות מזה, גם גברים יש להם את הבעיות שלהם. אני לא יודעת אם אתם מכירים את התמונה הזאת, היא די חמודה, רואים פה את סרקוזי הנמוך עומד ליד אשתו הגבוהה, עם זוג נשיאותי גבוה במיוחד, ומישהו הריץ את זה ברשת, חשבתי שזה די משעשע. Dude, you're present in France and your wife is smoking hot, really? It's okay. לא צריך לעמוד על קצות האצבעות. אז כן. אוקיי, חזרה למאיה. מה עוד אני הולכת להגיד לה? דבר נוסף שאני הולכת להגיד לה זה, מה היית מנסה לעשות אם היית יודעת שאת לא הולכת להיכשל? אוקיי, וזה חוזר להרצאה של ירון, אנשים פוחדים מכישלון. נניח שלא יכולתם להיכשל, מה הייתם מנסים לעשות? הרבה מאיתנו בכלל לא מנסים כי אנחנו מפחדים, נכון? ואני הולכת להגיד לה גם שהיא הולכת לפגוש, היא תחליט לעשות משהו, היא הולכת לפגוש כל כך הרבה אנשים לאורך הדרך שהולכים להגיד לה, לא יעבוד, את לא הולכת להצליח. אז מאחר שזאת הסיטואציה, למה שלפחות היא לא תהיה בצד של עצמה? שייתן לאנשים אחרים לעשות לה את העבודה הקשה והרעה ולהגיד לה כמה היא לא הולכת להצליח, שהיא תעמוד בצד של עצמה. אוקיי. אז למה להיות יזמת? אני נותנת את ההרצאה הזאת בדרך כלל בשביל לנסות לפתוח לנשים את הראש, למה כדאי להם בכלל לבחון את הכיוון של יזמות. בוא נתחיל מלמה לא להיות יזמת. לא להיות יזמת כי זה מסבך את החיים בצורה בלתי רגילה, זה קשה, זה נורא, אני לא הולכת להמשיך בגלל שזה לא מה שבאתי לעשות פה, אבל יש הרבה סיבות למה לא להיות יזמת, אבל אני הולכת לדבר פה על למה כן להיות יזמת. ויש לזה הרבה סיבות. הסיבה הכי משמעותית בעיניי זה שזו הזדמנות לא נורמלית ליצור את עולמך או את עולמך. זאת האפשרות שלכם להחליט באיזה תעשייה אתם רוצים לעבוד, על איזה נושא שמעניין אתכם, עם איזה אנשים אתם רוצים לעבוד, איזה סוג של לייפסטייל אתם רוצים שיהיה לכם. אגב, לא כל החברות חייבות להיות חברות VC. כן, אני באה מאופיסלי מעולם ה-VC. לא כולם חייבות להיות חברות שבנויות ל-VC, יש כל מיני דרכים להתחיל חברות, ואני מכירה כמה וכמה חברות הייטק שהן לא בנויות לעולם ה-VC, אבל יהיו חברות הייטק שמכניסות כסף ומוצלחות בדרכן. אז זאת הדרך ליצור את עולמכם. איזו הזדמנות מדהימה לבחור איך העולם שלכם הולך להיראות. למה עכשיו? בגלל שזה לא הולך להיות יותר פשוט. בייחוד אם אתם בשלב הצעיר של החיים, אני נותנת את ההרצאה הזאת לפני סטודנטיות שעכשיו מסיימות את האוניברסיטה, לפני הקמת משפחה, לפני שהם התחתנו, לפני שיש כל מיני שיקולים אחרים, החיים הולכים ומסתבכים. אתם זוכרים איך שהיינו קטנים, ממש קטנים, וחשבנו שנהיה גדולים, יהיה לנו יותר קל, כי עכשיו אנחנו קטנים וכולם אומרים לנו מה לעשות וכל מיני דברים מהסוג הזה, ואז גדלנו וגילינו שהחיים רק מסתבכים לנו, אז זה ממשיך, זה לא מפסיק. עדיף להקדים. עכשיו זה הזמן. ולמה עוד עכשיו? בגלל שצריך זמן להיחשל, ולמעשה יש לא מעט סטטיסטיקות, ואתם יודעים, כל אחד בוחר את הסטטיסטיקה שלו, אני בחרתי את זאת סתם מפני שנראה לי שהיא יותר לעניין. יש לא מעט סטטיסטיקות על איך יזמים פעם שנייה, שנכשלו בפעם הראשונה, מצליחים יותר בפעם השנייה, ויש להם סיכוי למעשה יותר להצליח, מאשר יזם שהרגע התחיל. וצריך את הזמן בשביל זה, כי לוקח זמן לגלות שאתה בכלל נכשל. אוקיי. דיברנו למה זה חשוב ברמה האישית, למה זה חשוב ברמה בעיניי הלאומית לעודד יותר נשים ליזמות. אנחנו חיים במדינה שאין בה משאבים טבעיים, אוקיי? המשאב היחידי שבאמת באמת יש לנו במדינה הזאת זה המוח שלנו, המוח האנושי. ואנחנו מתחרים עם מעצמות עולות כמו הודו וסין, ואנחנו השתמשנו בהרבה מאוד דרכים להגדיל את היזמות באקוסיסטם הקטן שלנו של מדינת ישראל, ויש לנו כמעט 50% מהאוכלוסייה שאנחנו למעשה לא משתמשים או לא מעודדים אותם ללכת ליזמות, וזה חשוב עוד יותר מפני שיזמות זה אחד מהגרוס דרייברס הכי משמעותיים של כלכלה יכולה שיהיה לה, ודייברסיטי בתוכה זה אחד מהגרוס דרייברס הכי משמעותיים. אוקיי, דייברסיטי של לאו דווקא נשים, דרך אגב, כל סוגי המיעוטים, לא אוהבת לקרוא לנשים מיעוט, אבל כל סוגי הגוונים של האוכלוסייה,
וזה נכון בכלכלות, זה נכון באומות, זה נכון בחברות, ספציפית אם אנחנו מדברים על העולם העסקי, יש לכם פה נתונים על ארגונים שיש להם לפחות 35, סליחה, לפחות, הנתון המותקן זה שפחות שליש מהנהלה זה נשים, אז יש להם 35% higher return on equity, אוקיי, על השקעות, ו-34% better total return to shareholders. אוקיי, אז כאשר עושים, מייצרים diversity בחברה, diversity בהנהלה, זה גם מביא לתוצאות שהן יותר גבוהות. ויש הרבה מאוד מחקרים על זה, אם זה באמת מעניין אתכם, תיכנסו ותחפרו קצת. אז מי זה יזמיות? יזמיות, כמו שאמרתי, המטרה שלנו זה בעיקר לפנות לנשים ולעורר את המודעות שלהם לנושא ולנסות לעודד אותם לחשוב על יזמות כעל קריירה לגיטימית. אנחנו עושים כל מיני דברים בשביל לגרום לזה לקרות. התחלנו במפגשים של נשים יזמיות או פוטנציאליות להיות יזמיות, ומשם המשכנו להיכנס לתוכניות היזמות של אוניברסיטאות וקולג'ים בשביל לעודד את דור העתיד באותו לייף סייקל לברות שהראיתי מקודם, וכמובן שקצת לייצר מידיה בייז לנושא ולדבר פה איתכם כדי שאתם תלכו ותדברו עם הבנות שלכם, עם האחיות שלכם, עם הנשים שלכם, עם החברות שלכם, למה כדאי להם בכלל לשקול את הנושא. ומספיק שרק שתלתם להם את הרעיון בראש, אם יש מישהי שהיא מוטת יזמות, יש סיכוי שהיא מנסה. לטובתכם, לטובתה, לטובת המדינה, אם האמנתם לי עד עכשיו. וככה סתם איזשהו ציטוט שאני אוהבת לסיום. Many of life's failure are people who did not realize how close they were to success when they gave up. מגיע מלוזר סדרתי, או לפחות לוזר סדרתי בעיני אביב, לפני שהוא התפרסם כמגלה הנורה. תודה רבה.